בדיוק שבוע מאז התחיל חלום הבלהות, שבו הבית של כולנו עלה בלהבות. אין הרבה מילים שיכולות לתאר את גודל הטראומה שהעם שלנו עובר. לא צריך ועדה, סיכום או תחקיר, כי הכתובת מרוחה בדם על הקיר. תפסו אותנו ככה עם המכנסיים למטה, בגלל הדייסה שבמו ידיך בישלת. את הכתם הזה לא תוכל להעלים. רק חבל שאת התבשיל שלך אנחנו אוכלים. קיבלנו כף על הפנים, הפסד טכני, מרס, מגדל השקרים שלך על כולנו קרס. גודל המחדל הוא פשוט זוועתי, או יותר נכון בעצם פצע מוגלתי. על הרגע הזה שכל הבית רעד, אתה אדוני תהיה חתום לעד. על דבר אחד כולנו בטוח נסכים, לשים במקום שרה את רחל מאופקים. כל מה שקרה זו פשוט מאוד מראה, קשר ברור של סיבה ותוצאה. אולי עכשיו נתחיל באמת להפנים מה קורה כשמשפיען רשת הוא שר לביטחון פנים. קואליציה שנראית כמו מגרש גרוטאות, מעכבים קבינט חירום בשביל משחק כיסאות. הכל רקוב מהיסוד, מקולקל ומלא סירחון. מזל שיש את ביידן שישרה קצת ביטחון. חבורה של פרזיטים, של טיק טוק וסלפי, ברגע האמת משחקים באיפה אפי, אוסף אימפוטנטים, ממשלת רפאים, קיבלתם גביע באליפות המחבואים, מסתתרים לכם יופי מתחת לשולחן, כשכל העם שלכם בינתיים נטחן. בשעה הכי קשה ברחתם מכל אחריות, אין מילה אחרת לתאר את זה חוץ מהפקרות. אף אחד לא התייצב על הרגליים ונעמד, השארתם אותנו בשטח וברחתם לממד. משפחות הרוסות עדיין נותרות בלי תשובה, לפחות שלחו SMS או איזה סוג של תגובה. חבורת אוכלי חינם, ממשלת בושה וחרפה. צריך לפנות את כולכם כמו הרמה של השפעה. טובים בלעמוד על המראה ולנפח שרירים, בתכלס אתם חזקים, בעיקר בדיבורים. לא מגיע לכם שקל מאיתנו משלמי המיסים, כי אנחנו סופגים למענכם את כל הרסיסים. מי ייתן ולא תשבו על הכיסא עוד דקה, תרכינו את הראש ותלכו הביתה בשתיקה. מזל גדול שיש לנו עם של עריות, שברגע האמת מראה איך זה אמור להיות. לא מקפל את הזנה ובורח מדלת צדדית, אלא מפגין בגאווה מה זאת ערבות הדדית. עם חזק ואמיץ שיודע לעשות ניסים, בשעת הצורך ברגע כולנו מתגייסים. חבורה של גיבורים מתגלים אחד אחד, בשנייה אחת מניחים את כל האגו בצד. לא שומעים מילה על פוליטיקה או סרבנות, מפגינים נחישות, איתנות וים של הענות. אנשים מימין ומשמאל נשכבים יחד על הגדר, רק כדי לדאוג שהבית של כולנו יסתדר. תורמים, מבשלות, מתנדבים, מתנדבות, כשברקע טילים, אזעקות וקרבות, עסוקים ללא ערף בקירוב לבבות. גיבורות וגיבורים שבלי לחשוב פעמיים לוקחים בעצמם את המושכות לידיים, מארחים בלב רחב משפחות של מפונים, מעמידים על הגז סירים ושלל מעדנים. מכל רחבי המדינה, הגוונים והצדדים, מסיעים, עוזרים, תוחים ומתלכדים. כל האיכויות שלנו פורצות ומתגלות, כולם בשביל אחד, ימים כלילות. לא מגיע לכם להנהיג כזה עם סגולה, שבמלוא תפארתו פרח והתגלה. מישראל של פעם יישארו בעיקר זיכרונות, כי המציאות שהכרנו הולכת להשתנות. איך היא תיראה? כרגע קשה לפרט, אבל דבר אחד בטוח בליבנו יחרט. גם כשאין ממשלה שעומדת לצידנו, נזכור את כוחנו שנמצא באחדותנו.